זה בהילולת מרן האביר יעקב, רבי יעקב אבו חצירה, זכר צדיק וקדוש לברכה. ואנחנו פה הערב הזה באמת בשמחה מאוד מאוד גדולה, עם החזנים והפייטנים, אבי אלמליח, מוטי אלחרר, המלך של העיבודים בעולם, אבי בוזגלו. חברים, מחיאות כפיים בבקשה פה באולפן. אנחנו משדרים עליכם גם באולפן, קול ברמה פלוס. עכשיו נזמין את מוטי אלחרר למחרוזת טובה, שמחה, כמו שאתם יודעים. בבקשה. בחוכמת הקבלה גבר לשם ותילה אבי בוזגלו, חברים, מחיאות כפיים גם בבית, מגיע לו. בחוכמת הקבלה גבר לשם ותילה הלכי ועמיק שלה הלכי ועמיק שלה אבי יעקב נורא שער פתח דודי קומה פתח שער כי נבהלה נפשי גם אני שער שער פתח דודי קומה פתח שער כי נבהלה נפשי גם אני שער ללעגה שפחה, אימי ורם ליבה יען כי שמה כל צעקת נער שער פתח דודי, קומה פתח שער כי נבהלה נפשי, גם בני שער עשר איזה כנר, איזה כנר מידי חצות נעים, ברד הפנים אחר אשר נקרא, עוד תחזייה הקץ אשר נחתה, אוסיף עליהם החוק ליבי ואין מבין, גם הסביבה שער פתח דודי, קומה פתח שער כי נבהלה נפשי גם נספר הסער לעיון העניין סקיאל חמרניאל עיון העניין סקיאל חמרניאל ולווד ודי יסיד ולווד ודי ולווד ודי יסיד ולווד ודי לעיון העניין
סקיאל חמרניה, עיון עיריה סקיאל חמרניה, ולוואד וואדי יסיד ולוואד וואדי ולוואד וואדי יסיד ולוואד וואדי נמשי פי גבוק סלאמה الله ونبيهم الكلام معانا نمشي في فوق سلامة الله ونبيهم الكلام معانا كل باب يجبر وعلى بلادي يا سي وعلى بلادي وعلى بلادي يا سي وعلى بلادي العيون عينيا سقيا الحمرا ديا والواد وادي يا سيدي والواد وادي والواد وادي يا سيدي والواد وادي انا ديني دين الله انا اللي يحشد الله انا ديني دين الله انا اللي يحشد الله انا عيني ومزاني ترد حبيب ديا قالي ويا للا ترد حبيب ديا قالي ويا للا يا علي يا علي يا علي ضوي لقالي يا علي يا علي يا علي يا علي ضوي لقالي يا علي ضوي لقالي انا تسلمو كفا خقفي انا تسلمو كفا خقفي يا علي يا علي يا علي انا اللي يحشب الله انا ديني دين الله انا اللي انا عيني وميزاني طرد في بديا انا ويا للا طرد في بديا يلا اي ما تكسر يلا اي كله يكتفي غه مركشي يا سيدي كله فرحني غه مركشي يا سيدي كله يكتفي بيكو ضمك يا البطل يا الحسن داني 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 غمرك شي يا سيدي ايوا غمرك فرحان غيراني بالحال برجع مولاي الحسن غمرك فرحان غيراني بالخان برجع مولاي الحسن هاو ديار انجر قالهو كلهم راتو وحشناك متمشتك يا مولاي الحسن هاو ديار انجر قالهو كلهم راتو وحشناك
متى ما شفناك يا مولاي الحسن راح مرقش يا سيدي كله فرح لي راح مرقش يا سيدي كله فرح لي راح مرقش يا سيدي كله يكذبك هات صديق هاقد البابا سالي هات صديق هاقد البابا سالي لا شباب دا لا شباب دا خرجا وشوف سلطان وطيار هنجر كله كله راتو وحشناك مدى ما شفناك يا مولاي الحسن غمرك يا سيدي كله فرح ليك غمرك يا سيدي كله فرح ليك غمرك يا سيدي كله يكذبك بيكو دونك يا البطل يا الحسن تاني بيكو دونك يا البطل يا الحسن تاني بيكو دونك يا البطل يا الحسن تاني خد مبيعك وما بيخسرها تجن عليك أمير أنا يديدي والمازين كل برما אמן וחלם אור חברים מחיאות כפיים מוטי אלחרר איזה כיף איזה כיף כאן באולפני רדיו קול ברמה בערב הזה אנחנו עכשיו נצא להפסקה האחרונה בעצם של התוכנית הזו איך הזמן עובר מהר שנהנים ומיד נשוב עליכם עם חלקה האחרון של התוכנית יחד עם התותחים שנמצאים כאן באולפן אבי אל מליח מוטי אלחרר אבי בוזגלו ונועם עזרזר אנחנו נצא להפסקה הקצרה ומיד לאחר מכן כולם ביחד, לכבוד הצדיק, מיד נשוב. שבנו עליכם רדיו קול ברמה לחלקה האחרון של תוכניתנו, התוכנית שבוע טוב לשבוע הזה, היא להולת רבי יעקב אבו חצירה, אני לא מאמין איך הזמן עובר מהר, אבל ככה זה שנהנים, אנחנו מיד נעבור לקטע המוזיקלי האחרון של התוכנית הזו בעצם, אבל לפני הכל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם לכאן, מוטי אלחרר, תודה רבה. באהבה, באהבה. אנחנו כמובן נפגשנו כל השבת וגם עכשיו עוד הפעם, ואני אומר לך שתמיד כיף במחיצתך. איזה סוג של הופעות אתה מופיע? בעיקר הילולות וכאלה או שגם מוזיקה ים תיכונית וכו'? אני היום מופיע בהמון המון סגנונות. כן. זאת אומרת, ההתמחות שלי כמובן היא המוזיקה המרוקאית, אני עושה הילולות, חינות למרוקאים, וכמובן בנפרד, על תארת הקודש, קונצרטים, וברוך השם גם מזרחי, גם ירושלמי קצת, לא הראינו קצת את כוחנו פה. אתה נמנע מהמילה חסידי. לא, גם חסידי אני שר, אבל... כן. אתה יודע, אני פשוט פה על תקן מרוקאי, נגיד חסידי, אני אמור לקבל ביקורות קצת בעייתיות. לא, ואין ספק שבאמת אתה עושה את מה שאתה עושה בצורה הטובה ביותר, אז אני רוצה קודם כל להגיד לך תודה רבה שהיית איתנו כאן ערב הזה. לא, נגיד לי תודה. אגב, איך אפשר להשיג אותך להופעות? להשיג אותי להופעות, מספר הטלפון שלי הוא... שהוא? 050-684-0818. אני חוזר שוב. 050-684-0818. 684-0818. אז קודם כל שבאמת תהיה בהצלחה גדולה ושנמשיך לפגש בשמחות ובאירועים טובים ומשמחים. רבי אבי אלמליח, אתה...